תראה למה אתה נמשך. כשמגיע זמן תפילה, אתה מחכה ומצפה לתפילה. רץ לתפילה, מקדים לפני כן. יושב ואומר מילה במילה, מכוון בכל שמות הקודש, אומר אדנו הכל, אוי אבו יהיה, תקיף בעל החוד כל כחולם. אתה עושה את הכל כמו שצריך. איך אתה מתון בברכת המזון? איך אתה בברכת הנהנין? כשאתה נהנה ממשהו, כשאתה מברך, או שאתה נותן דעתך למי אתה מברך, מה אתה מברך, או כשיש איזה ארוחה ואומרים לך שיש ארוחה, אז אתה חביבי מדושן ומחונג וכבר הריר יורד ואתה מייחל וקמע ארוחת ערב. מה יש ערב? שיחים. וואי וואי וואי, איזה שולחן, וואי וואי וואי, וכן על זה. למה אתה נמשך? אומרים לך בוא ניסע, אתה אומר יאללה מתי, נו חבל על הזמן, נו אנחנו מאחרים, בוא נצא כבר, כן נראה אותך בסליחות קם בבוקר, נו נו יש סליחות, צריך לקום מוקדם. אם אדם נמשך אחרי הנאות העולם הזה ולא לעולם הבא, דהיינו לא למצוות, הוא רשע. אם הוא נמשך אחרי המצוות ולימוד תורה ומתרחק רק מה הכרחי ומשתמש, הוא צדיק. זה הבחינה שאדם יבדוק את עצמו. ושורש כל הבעיות זה המידות הרעות שאדם לא תיקן בעצמו. אנשים יש להם כעס. מאיפה בא כעס? גאווה. מה, הוא לא רואה אותי? מה, הוא לא מחשיב אותי? מה, חושב אני אוויר? אחד עקף אותך, וואי, מה הולך בכביש אחרי זה? הכל שורש גאווה. והגאווה זה עם כל חטאת. ואתה יכול להיות הכי צדיק בעולם, ואם יש לך גאווה, אתה תיפול כמו קורח, וכמו אלישע אחר, וכמו אבשלום, וכמו עוד רבים גדולים וטובים שנפלו בגלל הגאווה. וכעס זה בחינה. כל דבר מכעיס אותו. אין לו סבלנות ואין לו סובלנות. הכל ישר הוא מוציא. סבלנות זה מידת החכמים. מתינות, הבו מתונים בדין. מתינות, סבלנות, הארת פנים וכו'. אז מידות רעות הם הגורמות שאדם יפסיד עולמו. הרי כבר גזרו חכמים ואמרו, הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. לא רק זה, גם עולם הבא. ואלה שורש כל המידות הרעות והגרועות. אשריו שלא, מי שלא מקנה בשום אדם אחר. חוץ מדבר אחד, קנאת סופרים תרבה חוכמה. אם הוא זכה ללמוד, גם אני רוצה ללמוד. אם הוא זכה להשכיל, גם אני רוצה להשכיל. אם הוא זכה לעשות מצוות, גם אני רוצה לעשות מצוות. קנאת סופרים כזאת, זה טוב מאוד, תרבה חוכמה. כי לכולם יש קנאה. השאלה לאן הם מנתבים? איך הם קנו בית? איך הם קנו אוטו? מאיפה יש להם כסף? איך הם יצאו לחול? איך הם עשו ככה? מה זה? זה קנאה פסולה שמוציאה את האדם מן העולם הזה בעולם הבא. רוב אנשים מתים בסיבת הקנאה ומתוצאותיה. תאווה. זה הבן סורר ומורה. תאווה. יש אנשים לאוכל, יש אנשים לנשים, יש אנשים לכך ולכך ולכך. תאווה. תאווה לעישון. תאווה לאלכוהול, תאווה לממון, תאווה. כשאדם מתאווה וזה מחזיק אותו, זה מידה רעה שצריכים לעשות עליה תשובה ולחזור עליה. זה יותר קשה מלחזור על רצח ועל גניבה ועל גזל.
כי ממעשה אפשר לפרוש, אבל מידה צריך לתקן. והיא מתפרצת בכל רגע, מי יחסום אותה? רק אם בן אדם עבד שנים רבות לשרש אותה. אז צריך ללמוד הרבה מוסר בשביל זה. וצריך להתבונן באפסיות העולם הזה, שזה עולם חולף, עוד מעט לוקחים את הבן אדם בית כברות, שלום. סוגרים, כולם הולכים, שכחו אותו, תוך כמה ימים, שלום. כן, היה בחור טוב, נכון, זה פה, חבל שהוא לא פה איתנו, יאללה. השיחים מוכנים, קדימה. העולם הבא, בשביל זה הגענו לפה, לא הגענו לפה להישאר, אף אחד לא נשאר, הכל זה לעולם הבא, אז מי שחכם שיעביר לשם הזכויות, שיעביר, שיהיה לו חבילות, חבילות של מצוות. כבוד, יא בביי, כמה אנשים עובדים בשביל הכבוד. ראית מה עשיתי? שמעת מה אמרתי לו? כל הזמן סביב עצמו, רק הוא בעצמו, רק הוא בעצמו. אני. נו, שלושת המידות האלה, וצמצמתי באמירה, שלושת המידות האלה מוציאות האדם מן העולם. אז חייבים לעבוד על כך שתהיה לנו הכרה למה אנחנו פה, ולמה אנחנו צריכים לשים את מבטנו ומגמתנו כל ימי חיינו, ללא הרף, לא לשכוח מה הסיבה שהגענו לפה. אנחנו בדרך לבית כברות. כל יום שעובר אנחנו מתקרבים לבית כברות. ואנחנו נצא מפה. ומה ניקח? שום דבר ממה שאספנו פה חומר. רק תורה ומצוות. וכמה יש לנו שקית אוכל? הולכים לעולם נצח עם שקית אוכל. זה רציני. אם תבוא עם קרונות של רכבת זה לא יספיק. נצח. צריך להתפרנס שם. ממה תתפרנס? אם לא הכנת צידה לדרך. אז לכן אדם צריך לראות איך כל דרכיו וכל חייו יהיו מחוברים לתורה ומצוותיה. גם בעבודה שלו, אם הוא חייב לעבוד, כי אין לו ביטחון מספיק, גם שם הוא צריך לחשוב איך הוא מקיים את מצוות השם, לא להונות, לא לגזול, לא לשקר, לא ליפות את המכח במידה והוא לא כך, וכן כל דבר ודבר, יש שולחן ערוך שלם על זה. בכל דרכיך דעהו. צריך לדעת את השם בכל מעשה ומעשה שאדם עושה, שהוא עושה על פי התורה הקדושה. זה לא יעזור לך מתוק אם אתה נחמד בעיני הבריות ואוהבים אותך. זה לא מספיק אם אתה עוזר לאנשים. זה טוב, זה נפלא, זה חסד. אבל אם אתה לא מקיים תורה ומצוות כמו שכתוב בשולחן ערוך, אז אתה תהיה לך בעיה, כי אתה לא תעמוד בפני החבר'ה וישפטו אותך, וגם לא תקבל תעודת מצטיין. אתה תבוא לפני בית דין של מעלה ויעברו איתך דבר דבר יום יום. מה עשית מרגע שהתחייבת במצוות? יום יום. מתי קמת? איך התפללת? איך אמרת את הברכות? שמע ישראל. איך אכלת? אמרת דברי תורה על השולחן? איך אמרת ברכת המזון? כל דבר ודבר יעברו איתך יום יום. לא פשוט.